יש לכולם, בואו להתארגן איתי, התחלתי להתארגן ואז אמרתי, טוב, מלא זמן לא עשיתי סרטון התארגנות, הגיע הזמן לפתוח מצלמה ולדבר. תקשיבו, יש לי דילמה קשה. תראו את השיער שלי, את הצבע, אוקיי? אני רוצה לעשות גוונים, עכשיו השיער שלי כל הזמן שומני, אז אמרתי, טוב, אולי הגוונים כזה יאפשו לי את השיער וזה, וגם כאילו השיער שלי יחסית בהיר, אז כאילו גוונים, יהיה לי יפה, אני אהיה בלונדינית. תראו, אני ממש בהתלבטות אם לעשות גוונים או שלא, כי אני גם מפחדת שזה יעשה לי נשירה והרוס לי את השיער, כי גם ככה אין לי שיער על הראש, כן? לא תגידו, יש לי שיער עבה וזה שסבבה, כאילו, אין לי שיער. עכשיו אני הולכת למילנה וחבר שלה, הם באים לאסוף אותי, ואז אנחנו הולכים להורים שלו, אנחנו נהיה אצלם, ואז בערב כאילו אנחנו נצא. עכשיו מחר זה יום אהבה, אוקיי? וכאילו שכחתי מזה לגמרי, ואז אני מרגישה כאילו אני נדחפת להם כזה, כי כאילו התקשרתי למילנה בצהריים, אמרתי לה, תקשיבי, אין לי מה לעשות וזה, אתם רוצים לבוא לקחת אותי? היא אמרה לי, סבבה, וזה נבוא. היא אמרה לי, מ-2 בצהריים שהיא תבוא לקחת אותי, השעה עכשיו 6, כן? איפה היא? איפה היא? עדיין לא יצאה, כן? אבל בסדר, מחר בערב הם כאילו יצאו, ולפני שהם יצאו הם יחזירו אותי כאן לנתניה הביתה, כי יש לי לופט של חברה, ואני ממש רוצה ללכת, אין סיכוי שאני מפסידה את זה. עכשיו יש לי גם מבחן במתמטיקה ביום שני. עכשיו אני חייבת ללמוד, לא התחלתי ללמוד למבחן הזה עדיין. מושג איך אני אתחיל ללמוד למבחן הזה, אני הכי נחסית בעולם, סבבה, היה לי מבחן ביום שלישי במידע ונתונים, אוקיי? עכשיו זה מבחן במחשב, באקסל והכל. אני עושה את המבחן, עכשיו עשיתי, ידעתי הכל, אני יוצאת מהמבחן, אני אומרת לכולם, אין, תקשיבו, אני מקבלת 80 פלוס 90 וזה, כאילו, היה לי מבחן מטורף. פתאום, היום בבוקר אני קמה להודעה מהמורה שלי, רושמת לי כזה, אמילי, הגשתי את המבחן ריק, כאילו, את הקובץ ריק, אני אומרת לה, מה, אין סיכוי, כאילו, אני עשיתי את כל השאלות וזה. ואז היא אומרת לי, כן, אני כאילו הסתובבתי, ראיתי שכאילו, אני על כל המבחן. אז אני כזה דופקת לה טוב, אז כאילו מה אני עושה וזה? היא אמרה לי שביום ראשון אני אלך לכיתה הזאת שעשינו את המבחן ואני אבדוק כאילו אולי יש את המבחן שלי בקבצים וזה, כי עשינו את המבחן בכיתה שונה מבדרך כלל, וכנראה המחשב שלי היה מטומטם או משהו, כי אני זוכרת ששמרתי וגם שמרתי אמילי מבחן, ככה קראתי לקובץ. בקיצור, אני מקווה שאני אמצא שם את המבחן שלי בכיתה הזאת. ביום חמישי היה לי בוחן כזה בפיזיקה. עכשיו תקשיבו, פיזיקה לא הולך לי כזה טוב, באמת, כאילו קיבלתי נכשל בתעודה גם, הלך לי הבוחן מטורף, היה 3 שאלות, תקשיבו, אני מרגישה שיש לי 100, אם אין לי 100 ויש לי כאילו 90 ומשהו וזה, זה רק בגלל שכאילו שכחתי לכתוב סנטימטר וכאלה. עכשיו, הקטע הוא שכאילו אני מפחדת שכאילו אני אדבר, ואז בסוף לא, כמו שדיברתי עם המידע ונתונים, ואז בסוף מישהו אחת אני יודע שאיפה המבחן שלי. עכשיו תקשיבו, ביום שני היה לנו מבחן באנגלית, סבבה, שזה כאילו אנסין ואוצר מילים. עכשיו הטקסט זה 70 נקודות, האוצר מילים זה משהו כמו 30 נקודות, אוקיי? עכשיו, לא כזה התאמנתי על האוצר מילים, אז אמרתי, טוב, אני מסתמכת כאילו על הטקסט וזה. עכשיו, הטקסט באמת היה קל, כל השאלות וזה, כל התשובות בטקסט, סבבה? וכאילו שאני יוצאת במבחן וזה, אני שואלת את כולם, נכון, כל התשובות היו בטקסט, כאילו לא הייתי צריכה להביא משהו מהראש וזה, כולם אומרים לי כן וזה, אז גם יצאתי בהרגשה טובה, אמרתי כאילו, יש לי 70 פלוס, כי גם באוצר מילים כאילו היה כן דברים שידעתי, אז כאילו אמרתי, טוב, כאילו 70 ועוד קצת, 70 פלוס כזה. נחשוב כמה קיבלתי 36, אני לא מבינה איך זה הגיוני, תקשיבו, אני חייבת ללכת ולראות את המבחן שלי, כי אני מחכה שהיא תחלק אותו כבר. רק התחילה המחצית וזה כבר כזה כאילו נחש של החיים, אני לא מבינה מאיפה זה בא, באמת כאילו זה מצחיק אותי. טוב, עכשיו אנחנו נדבר טיפה על פורים, פורים מתקרב, אני הולכת למסיבה, אני הולכת להתחפש שם לשוטרת, ולבית ספר אני שמה באטוומן, לא באטמן, כאילו אני אישה, אבל בסדר. קיצור, זה מה שאני עושה, תקשיבו עם החוך וזה, עם הלב והבלה, זה פשוט נראה קטלני, וואו. עכשיו לגבי המסיבה, אני הולכת למסיבה בתל אביב, וכאילו אנחנו לא הולכות כולן. בקיצור, חלק מהחברות שלי הולכות לפתח תקווה בשני לשלישי, ואני הולכת לתל אביב בשלישי לשלישי, אז אני אעדכן. האמת שמלא זמן לא זרם לי כזה על אייליינר בעיניים, אבל נראה לי שהיום מגיע הזמן ונעשה. שמתי את אוכל של בעינתה, איזה יפה הוא, אימא'לה. וואו. כשאנחנו המנות רוצות בקיץ לנסוע לאילת, עכשיו מצאנו כזה מישהו שכאילו מארגן לנו כזה דיל שווה עם הכל וזה הכל כלול כזה, עכשיו צריך לשלם לו 400 שקל מגדרה. זה כאילו מרגיש כזה קצת סקאם, אתם מבינות? אז כאילו אנחנו עדיין לא יודעות מה אנחנו עושות וזה. קיצור, אם יש למישהי כזה מלונות, דברים כזה ודילים שווים, תכתבו לי בבקשה. איזה לק אני אעשה לפורים? תראו, נשבר לי אתמול. אני אעשה צהוב, כאילו, הסימן הזה של הבטמן, או שכאילו אני אעשה שחור, אבל שחור לא בא לי, די, לא. זה ספרי מקבע שמקבע את האיפור נדיר, זה ספרי מקבע שגם מקבע טוב, אבל הוא יותר נותן כזה גלו לפנים, אז כאילו, מה שאתן אוהבות, זה יקר יותר. תראו איזה איפור יפה יצא לי, וואו, זה שהוא לבסיס, שמתי את זה של נטשה דנונה, אימא לב ואבא לי, ותראו איזה יפה השיער שלי היום, בשתי אותו עם פן.